רגע, ו... שמח ושבוע טוב. אני רוצה לדבר בעצם על המאבק, שורשי המאבק בין יוון לבין ישראל, או בין ישראל לבין יוון. ונראה שבעצם הרבה התרחשויות שקורות בעולם אפשר להסתכל עליהן בכמה רבדים. מהחוץ עד לפנים. מה היה המאבק בין עם ישראל לבין אנטיוכוס ויוון? כידוע, ארץ ישראל נמצאת במקום חשוב מבחינה גיאופוליטית. בין אפריקה, האימפריה המצרית, לבין מסופוטמיה והאימפריות שמגיעות משם. אנטיוכוס היה כבר קיסר, לא קיסר, מלך יווני שכבר היה די חלש. האימפריה הרומאית כבר נשפה בעורפו, והוא חשש מהפרובינציה המתבדלת יהודה. הוא אמר, אני מפחד שאני אלך לאיזשהו מסע מלחמה בפרס, ובינתיים, בזמן שאני הולך לשם, הם יחרטו ברית עם רומי וימרדו בי, ובעצם יפילו אותי מכיסי. זאת אומרת, אנטיוכוס נלחם ביהודה, יצר את המלחמה בגלל הייתי שלהם צרכים פוליטיים. הוא פחד שבעצם יהודה תמרוד בו, ולכן הוא אמר, אני אדכה את הנטיות הבדלניות שלהם, אני אהפוך אותם ליוונים, ואני אכריח אותם להיות כאלה, ולכן אני אגזור עליהם גזרות. לכאורה, אם זה ההסבר, אז מה אנחנו דורשים? אור וחושך? יוון שהחשיכה עיניים של ישראל, אבל אין סתירה בעצם, זה היה, הייתה התרחשות אחת, התרחשות יותר עמוקה, והתרחשות תרבותית. התרבות היוונית התנגשה עם התרבות היהודית, התרבות האלילית של הריצה את הגוף ואת האסתטיקה, וכמובן עבודת האלילים שקשורה גם כן בעצם לאסתטיקה, אנחנו עובדים את החלק הכי מושלם שאנחנו מכירים מהעולם שלנו, התנגשה עם התרבות היהודית שמאמינה באלוקים שהוא מעבר לעולם, ובאמת שהגוף הוא איזשהו ביטוי אולי של אלוקות, אבל ודאי שהוא לא חזות הכל, אנחנו יכולים לקדש אותו, אנחנו לא מציגים אותו לרעבה, והרבה שאלות של התנגשות תרבותית. חלק מהיהודים הפכו להיות מתייוונים, אימצו את התרבות שלהם, ובעצם המוקד של המאבק זה ההתנגשות בין התרבויות. בסדר? זה עוד רמה. יש רמה שלישית עוד יותר עמוקה. ההתנגשות בין יוון לבין ישראל, התנגשות בעצם לא רק בין תרבויות, אלא בין שני מלאכים, שני סוגים של אומות. יש את עם ישראל, עם ישראל שמאמין שבעצם העולם הזה הוא לא חזות הכל, העולם הזה הוא ביטוי אחד לאלוקות, ואנחנו צריכים להתעלות מתוכו או מעבר לו ולתקן אותו ולהאמין שהוא יכול להגיע למקומות אחרים, זה עם ישראל. היוונים לעומת זאת, מייצגים את התרבות שאומרת, מה שיש פה, זה מה שיש. ורב הנזיר נגיד מדבר בכל הנבואה על תרבות יוון, ההלנית. ההלנית זה מלשון הליוס, מלשון השמש. שהם אומרים, מה שנראה תחת אור השמש, זה מה שצריך להיות בעולם. העולם צריך להיות מסודר, יפה, אסתטי, ולא יותר מזה. ואצל היהודים יש את ההיגיון, קורא לו הרב הנזיר, סתם כדוגמה, קורא לו ההיגיון השמעי. אנחנו לא מסתפקים במה שאנחנו רואים, אנחנו מקשיבים לכל אלוקים בעולם. יש פה התנגשות לא רק פוליטית, לא רק תרבותית, אלא בעצם יש כאן משהו מהותי, שעם ישראל לא יכול לקבל את תפיסת העולם היוונית, את תפיסת העולם האלילית, הגויית בעצם. ובעצם יוון, כל דור ודור בעצם זה בא אלינו. יש אמירה, העולם הוא כזה, העולם הוא אחר, ולעם ישראל יש בשורה אחרת לעולם, וזו ההתנגשות. אז זה הרמה השלישית של המאבק בעצם בין עם ישראל לבין יוון. בין יוון שבעצם אמרה, יש אלילות, יש את העולם שלנו, זה מה שיש ולא יותר מזה, לבין עם ישראל שמביא בשורה שהעולם יכול להתקן ולהגיע למקומות אחרים. אז זה מה שקרה בחנוכה, אבל זה יסוד בכלל. לשים לב שבתוך ההתרחשויות הפוליטיות שאנחנו רואים מסביבנו, יש כל מיני מאבקי כוחות, תמיד בעומק שלהם יש בעצם עוד מאבקים, מאבקים תרבותיים, מאבקים רוחניים, שבסופו של דבר כולם נושאים איזשהו התקדמות של העולם ואיזשהו רצון של הנהגה אלוקית של העולם. כמו שהרב קוק כותב בעצם באורות המלחמה, שכשיש מלחמה גדולה בעולם, מתגלים רגלי משיח. זאת אומרת, כל התרחשות פוליטית שקורית, יש בעומק שלה התנגשות בין אידאות שבסופו של דבר מקדמות את תיקון העולם. זהו, שנזכה לראות תמיד את יד השם במציאות, גם בכלל וגם בחיינו הפרטיים. חנוכה שמח.